האורח המרכזי של המשחק המרכזי זהו חבר הכנסת אראל מרגלית, המתמודד ככל הנראה על ראשות מפלגת העבודה. שלום אראל. שלום. חג שמח. אתה בא מחופשתך? כן. איך החופשה? אחלה. בירושלים לעשות חופשה בבית זה הכי טוב שיש, בעיקר אם הבנות מגיעות ורואים סרטים ביחד. אז זה חופשה בדרך לריצה שאמורה להתחיל מיד עם פרוץ האביב, עם תחילת מושב הקיץ של הכנסת, אתה תתמודד, תודיע רשמית שאתה מתמודד על ראשות מפלגת העבודה? תראה, גם ריצה וגם אופניים, צריך כן. לזכור. אני בעד אני, שני הדברים באופן עקרוני. בדיוק, אני עושה גם אופניים וגם ריצה, אבל אני חושב שצריך לראות, הדברים יצטרכו להתבהר אצלנו במפלגה. באופן כללי אנחנו חייבים לצאת מהסמרטטת שלנו. צריך להגיד ברור, אנחנו לא מצטרפים לממשלת הכישלון של נתניהו. אנחנו באנו להעיף את נתניהו, ובמקום להמשיך לילל, כדאי להתחיל לשאוג. רשמתי לעצמי את המילה סמרטטת, אבל לפני שאנחנו נתמקד במילה הזאת, אני רוצה לחזור איתך לסרטון שהסיר מערכת פוליטית כולה. בוא נראה. Okay. אני אכלתי את החרה, את הזיעה ואת הדם עם החברים שלי בגולני, בזמן שכל הביטחוניסטים דל השמטה אכלו בקריה ושירתו במחנה. אבל מה? הם יודעים דבר אחד הרבה יותר טוב מאיתנו. הם יודעים לצרוח. אז עכשיו אנחנו נראה להם שגם לצעוק אנחנו יודעים יותר טוב. תחזירו לנו את המדינה, כי ביני מת! תן לי את זה עוד פעם. לא, אבל זה נראה כמו קמפיין בחירות. זה לא סתם קמפיין לצורך להביא מתפקדים למפלגת העבודה. אז למה אתה לא אומר, אני רץ לרשות מפלגת העבודה? תראה, אני התחלתי במפקד כדי להעיר מחדש את המפלגה, לא הסתרתי את זה, ואני יצאתי בקריאה. ובקריאה הזאת אני אומר, רבותיי, זה לא מפלגות אופנה. זה אם אתם, ואני קורא לכל חבריי בהנהגת מפלגת העבודה, להגיד בצורה ברורה, אנחנו חוזרים לשלטון במדינה. זה לא מפלגות אופנה, זה או ליכוד אז, או עבודה. אבל למה אתה לא אומר, אראל מרגלית, שכבר פעמיים אתה הודעת על התמודדות לרשות מפלגת העבודה, ופעם אחת באמת התמודדת, לא הגעת אומנם עד הסוף וחברת להרצוג, אבל אתה רואה את עצמך כמועמד לרשות ממשלה, לרשות המפלגה. למה אתה לא מודיע את זה עכשיו? תראה, אין פריים. כי זה די ברור שנגיד שלי יחימוביץ' תתמודד, אמיר כנראה יתמודד. למה אתה לא אומר את זה? יש כל מיני שמועות. תראה, קודם כל עוד אין פריימריז. אני אף פעם לא הסתרתי, כמו שאתה אומר. אני באתי מהעולם העסקי, שם ניהלתי מערכות מאוד גדולות. לא הסתרתי שבאתי לתוך הפוליטיקה עם רצון להנהיג. הזמן והמקום המתאים, אתם תשמעו ממנו. קודם כל צריכים לקבוע. ואני מקווה שהרצוג עכשיו, אחרי שאולי שר העננה של החקירה נגדו, ואני מאוד מאוד שמח בשבילו ומאחל לו שזה באמת כך יהיה, אפשר יהיה ברמה הפוליטית להגיע להבנה על מועד של פריימריז, לקרוא לאנשים להצטרף, ואז כל אחד שרוצה להצטרף ורוצה להתמודד, יאמר את זה. אבל אתה קרא, אבל לפני שניות אחדות, לפני הסרטון, אתה קראת ליושב ראש המפלגה סמרטוט בעצם. אתה אמרת, צריכים לצאת מהסמרטטת. לא, אני קורא למחנה שלם, תקשיב. אנחנו, המחנה, דרך אגב, גם הימין המתון, גם המרכז, גם השמאל המתון, עומדים בפני קיצוניות ומתנהגים בנימוס והולכים לישון בין 2 ו-4. אנחנו השתגענו. תסתכל איזה קיצוניות השתלטה על הרחוב שלנו. תסתכל מה קרה בשבוע שעבר בכיכר רבין, שהמון השתלח בתקשורת, ברמטכ"ל, בצה"ל, בנביא מוחמד, שמעתי את הקריאות. אחרי זה יש לך את נוער הגבעות ששורף משפחות, ואז אתה רואה אנשים במערכת הפוליטית אומרים וניצבים מסביבו, את הצל שנהפך לאיזושהי דמות, ויותר מכל, ראש ממשלה שעומד וחובר למסיתים ברטוריקה כן, שלו. כן, אבל אתה בסרטון שלך אמרת בצורה מאוד ברורה, אנחנו פישלנו. מי זה אנחנו פישלנו? אנחנו פישלנו זה שאנחנו, המחנה הגדול הזה של השפויים, שמדבר בלשון של צדק, לא זוכר שצריך גם לדבר בלשון של עוצמה. רבין דיבר עם לשון אחד ביטחונית, והושיט יד לאזור, גם ברמה המדינית וגם ברמה הביטחונית, ויד שנייה ברמה הכלכלית. אבל כשאתה אומר, אנחנו פישלנו, אתה אומר, יושב ראש מפלגת העבודה, יצחק הרצוג, ומספר 2 שלו, יושבת ראש התנועה ציפי לבני, אתם בעצם כשלתם, הפשלה היא עליכם, אתם עמדתם בראש. כולנו פישלנו. אז אם אתם פישלתם, כולנו פישלנו. רגע, אז אם פישלתם, אז אם פישלתם, אז תנו את זה למישהו אחר, אולי למתמודד מבחוץ. יכול מאוד להיות שצריך
אנשים חדשים. כולנו, המחנה כולו, לא הצליח להביא את הרבה מאוד מהרצון של אנשים השפויים לשנות פה, ללכת לדרך שלא לא מדינה מבוצרת וסגורה, אלא מדינה יוצרת, מדינה שלא חושבת כל הזמן על החומות שלה, אלא על הגשרים, גם לאזור, גם לעולם, גם ברמה המדינית, גם ברמה הכלכלית. ותסתכל מה קרה היום, תסתכל היום על, על העיתון. אנחנו קמים בבוקר ורואים 60 אלף עסקים קטנים בסדר, נסגרו. בסדר, אבל אם נסתכל על הישגי הבחירות, סך הכל לפני פחות משנה, היו הבחירות שנה וחודש וחצי, היו הבחירות, יצחק הרצוג וציפי לבני, יחד עם הרשימה שאתם הבאתם, הגעתם להישג אדיר, נכון. 840 אלף קולות, נכון. זה הישג מאוד גדול מבחינה מספרית, 24 מנדטים, מנדט אחד יותר ממה שהם היו כשיצאתם למרוץ הזה המשותף ביחד, נגיד אם כוללים גם את קדימה, אבל באופן עקרוני, אתה מתייחס אל הדבר הזה כאל כישלון, אתה אומר, פישלנו. אני אומר שמאז תסתכל לך המחנה שלנו והמפלגה שלנו מתמוטטת בסקרים. אני אומר, אנחנו צריכים להתחדש. האם הסקרים קובעים או הבחירות יקבעו? אבל זה לא רק עניין של הבחירות, גם בבחירות עצמם. הרי מה היה חסר לנו ברגע הסיום? כל הכבוד. פעם ראשונה אחרי 15 שנים היינו אלטרנטיבה לשלטון, בזה זה הישג, ואני אומר להרצוג, זה הישג שלך. אבל איפה אנחנו לא הצלחנו? לא הצלחנו, כי ברגע האחרון קם ראש ממשלה, צעק שהערבים נוערים לקלפיות על האוטובוסים, בעת מתחת לחגורה, ואז במקום לתת אגרוף בחזרה, אנחנו היינו נימוסים. אז רגע, אז הדרך היא עכשיו להיות בוטה, לעשות סרטון שאומר שמה, חרה, היזנו, אכלתי חרה, ולדבר כאילו במילים בוטות, ככה תביא את הקהל. הדרך היא להגיד לאנשים קיצוניים שלא שירתו ולא היו בהכרח אנשים ביטחוניים, שלקחו את הפטריוטיות ועשו את הפטריוטיות מצועצעת של אנשים שמדברים בהתלהמות, חלס, מספיק עם הגזענות הזאת, מספיק עם ההתלהמות הזאת, בואו נחזיר את המדינה לשפויים, בואו נחזיר את המדינה למשהו שאנחנו יכולים להיות גאים בה, בואו נפסיק את ההסתה, ולך נתניהו אנחנו אומרים, כל יום שאתה תעשה הסתה, אתה תקבל אותנו בפרצוף, לא בנימוס אלא בכל רם, אתה תקבל אותנו בפרצוף שלך, אנחנו נדבר בכל רם, כי אנחנו נביא אותך הצידה. הגיע הזמן שאחרי שלוש קדנציות, תגמור. זה ארבע כבר, אם אתה רוצה לספור באופן אמיתי, זה שלוש ברציפות, אבל הסרטון תפס לדעתך? תראה, זה עשה מה שתכננת שיקרה? תראה, 1,400,000 צפיות, ובעיקר הדבר המרכזי שאני רציתי, אני רציתי התפקדות. תקשיב יואב, אתה יודע כמה שזה לא פשוט לפקוד למפלגות, בעיקר מפלגת העבודה בתקופה האחרונה. אלפי אנשים נרשמו להתפקד. זה לא יאמן, אנשים מהימין המתון, מהמרכז, מהשמאל. מבחינתך, השיח סביב הראל מרגלית, שלפני נגיד חודשיים פחות דובר בך, עכשיו בזכות הסרטון הזה אתה מרגיש שהדבר הזה בעצם האפקט של הקמפיין הצליח, אפשר עכשיו לצאת לקמפיין לבחירות לרשות. יצאתי בכמה סרטים, כשיצאתי על, על, על העבודה שאני עושה בגליל ועל מקומות העבודה שאני יוצר שם, אני חייב להגיד, זה לא תפס לתשומת הלב שלכם, גם אפילו לא הסייבר בבאר שבע או מרוב המדיה פה בירושלים. הסרטון הזה זה כמו כל הסרטונים האחרים, את זה תפס ועל זה התחלתם לדבר, ואני שמח שאנחנו מדברים בצורה ברורה. אז העסקת קלוגף, נכון לרגע זה, אתה יכול לעשות ליד זה צ'ק. אני שמח את היועצים שלי ואני שמח שאנחנו רצים קדימה וזה רק ההתחלה. אז מתי אתה מודיע באופן רשמי? ב-15 במאי? אנחנו צריכים לראות. את מועד ועידת מפלגת העבודה תתכנס, תקבל גם הודעה? אני מקווה שאנחנו נחליט על פריימריז, ואני אומר עוד פעם, צריך להחליט על תאריך, לא מהרגע להרגע, אני אומר לבוז'י, אמרתי לו כל הזמן, בוא נחליט על תאריך מוסכם, זה לא צריך להיות הוויכוח בינינו, נקבע מספיק זמן קדימה, נקרא לאנשים להצטרף, המפלגה צריכה להתחדש, אי אפשר להישאר בדלת עמותינו, ואז כל אחד שרוצה לרוץ... אני רוצה עכשיו ללכת איתך רגע אחד לתרחיש דמיוני. ניצחת בהתמודדות לראשות מפלגת העבודה, איך אתה מביא אותה בהתמודדות על ראשות הממשלה, איך אתה מצליח לעשות מהלך אולי דומה שעשה הרצוג, חבר לציפי לבני ויצר מחנה גדול, מה אתה עושה? קודם כל צריך לחבר בין אוכלוסיות, אני מחבר בצפון בין הקיבוצניקים, בפוליטיקה, בפוליטיקה זה פוליטיקה, זה חלק מהסמנים, התחרות על ראשות האופוזיציה מול יאיר לפיד, היא לא מול נתניהו. קודם כל מחברים בין הקיבוצניקים בצפון לבין קריית שמונה, בין שדרות לבין שער הנגב, ומדברים בצורה ברורה ופותחים את השערים שלנו. פוליטי, תן לי את המהלך הפוליטי שלך. בפוליטיקה אנחנו הולכים על הראש של יאיר לפיד, לוקחים את
המצביעים, אומרים שהצלחה זה לא דבר ששייכת רק אליו, גם אנחנו יודעים להצליח, זה בסדר גם במרכז הארץ. אנחנו הולכים על הימין המתון ואומרים לכל החבר'ה של מפלגות האופנה, תקשיבו, היום זה באופנה, מחר זה יוצא מהמודה. בבסיס יש פפסי וקוק, יש ליכוד ועבודה. אתם רוצים להחליף את נתניהו, לכו לליכוד. אתם רוצים להחליף את נתניהו, בואו לעבודה. נהיה מחנה גדול, נצרף אנשים אחרים מכל קצוות הארץ ומכל הקשת הפוליטית והשבטים השונים שיש פה, ואנחנו נלך ראש בראש נגדם בכוח ונתן תקווה, אבל תקווה עם עוצמה. המחנה השמאל והמרכז לא הציג שנים כבר עוצמה. עוצמה זה לא בושה. עוצמה זה חלק מהדברים. לא רק זה. עוצמה זה גם הכלכלה. זה גם ללכת להסדר, לא רק לפי הפרצוף של אבו מאזן והמצב רוח שלו. זה להגיד שאנחנו צריכים ללכת ברמה האזורית, עם הירדנים, עם המצרים, עם הסעודים, עם הטורקים, שכולם נלחמים נגד הדאש, וכולם נלחמים נגד החמאס והחיזבאללה, ולהגיד, אנחנו רוצים ברמה האזורית גם ביטחון. זה לא ערבים נגד יהודים. אנחנו רוצים ללכת ביחד, ואנחנו רוצים להציג לעם ישראל איזשהו תקווה, כמו שרבין הציג בזמנו לאנשים מהדור שלי. יד אחת לאזור, יד אחת לכלכלה ולחברה, שרוצים שעוד אנשים יצטרפו אליה. חבר הכנסת אראל מרגלית, זה נשמע לי כמו נאום הבחירות שלך, לפחות ההכרזה שעוד טרם קיבלנו כאן, לצערי הרב. תשמע, הוצאת אותי בחג מהמצות, באתי אז את האנרגיה שהייתי צריך להשקיע בהר, בבר גיורה, השקעתי אצלך באולפן. אראל מרגלית, תודה רבה וחג שמח. תודה, חג שמח.